היי, ברוכה הבאה למדריך איך להתלבש בעונות המעבר. אז עונת המעבר היא מבלבלת, אני יודעת, ובדיוק בשביל זה הכנתי את המדריך שלנו. אני מתארת לעצמי שגם את עומדת בבוקר מול הארון ותוהה מה אני אלבש היום. מסתכלת בתחזית, מתעדכנת, רוצה מצד אחד להתלבש בסטייל, ומהצד השני גם שיהיה לי נוח, להתלבש פרקטי לכל היום, שלא יהיה לי חם מדי, שלא יהיה לי קר מדי, ובדיוק בשביל זה הכנתי לך את המדריך שינחה אותך ויגרום לך לדעת איך להתלבש בסטייל, בנוחות, והכי הכי נכון שיש לתקופה המבלבלת הזאת, אבל המאוד כיפית יש לציין של עונת המעבר. אני עינת, אני סטייליסטית אישית, מעבירה סדנאות סטיילינג ומלווה אנשים בכל מיני תהליכי שינוי שקשורים בבגדים. כאן כדי להעביר לכם מכל הידע שלי בכיף גדול בסדרת מדריכים דיגיטליים, ואנחנו מתחילים מהראשון, איך להתלבש בעונות מעבר. הטיפ הראשון שלנו הוא בעצם להוסיף כל מיני דברים שמחממים אותנו, שנוכל להוריד אותם במהלך היום. שכבות. מה זה אומר שכבות? אז כמובן שאנחנו יודעות מה זה אומר שכבות, גם עכשיו כרגע אני לבושה בשכבות, אבל בעונת המעבר שאנחנו יודעים שבחוץ קצת יותר קריר, ולפחות בבוקר, ואנחנו רוצים ככה לצאת בבוקר שיהיה לנו נעים, אנחנו פשוט נלבש חולצת בייסיק הכי פשוטה שיש, ועליה נוסיף ג'קט, כל ג'קט בכל סוג. דוגמה אחת היא ג'קט ג'ינס, דוגמה שנייה היא זה ג'קט מנומר שמוסיף ככה עניין. אם לבשנו היום הכל שחור בבוקר ובא לנו לשדרג את הלוק שלנו בשנייה, שמנו ג'קט. אנחנו יכולים לחשוב על ג'קט מנוחה, שמקרה הזה ג'קט ממש ממש דק שהוא מאוד מאוד מתאים לעונה הזאת. פשוט ללבוש ג'קט. דבר נוסף שאנחנו יכולים ללבוש בעונות המעבר, זה מעבר לזה של חולצת בייסיק וג'קט, אפשר לשים גופיית בייסיק מאוד מאוד פשוטה, ועליה חולצה ארוכה דקה. יש לי פה כמה דוגמאות של חולצות ארוכות דקות, בואו נראה. חולצה הכי פשוטה שיש, עם כל ג'ינס, דקה, נעימה על הגוף, כלילה מאוד, כמו שאתן יכולות לראות. עוד חולצה מעניינת יכולה להיות חולצת פסים רגילה. החולצה מאוד דקה. החולצה הבאה היא חולצת ג'ינס על כל גופייה. אפשר לשים אותה סגורה, אפשר לשים אותה פתוחה. היא נותנת מראה של מין עליונית נחמדה, ואנחנו יכולים לשים אותה עם מכנס ג'ינס. הוא יוצר לנו טוטל לוק מלמעלה עד למטה באותו צבע, מאוד מאוד מעריך. ג'ינס מתאים להכל. החולצה הבאה היא דווקא חולצה עם שרוול קצר. אבל שרוול קצר והבד הוא קצת יותר עבה. לעונת המעבר היא מתאימה בול, ומה אני אוהבת בה? בגלל שיש לה את הדוגמה הזאת היפה והמיוחדת, ברגע שאנחנו נלבש הכל שחור, תתעלמו רגע מהווסט שאני לובשת, שימו לב איזה מראה אחר מתקבל. מראה יפה, קלאסי, לא השקענו יותר מדי, רק החולצה, לבשנו למטה שחור, ואנחנו מסודרות. בסרטון הקרוב אתם הולכות לראות גם דוגמאות עם החולצה הזאת. תהנו. אז מה היה לנו עד עכשיו? 1 שכבות, 2 עליוניות דקיקות, ואנחנו בטיפ השלישי שהוא בדים. סוג הבד הוא מאוד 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 חשוב.
בעונת המעבר אנחנו יכולים לשחק עם סוגי הבדים שלנו בעצם, וגם ללבוש שרוול קצר, בלי שרוול בכלל, אבל מבד שריג. אז הפריט בקטגוריה השלישית שאני רוצה להראות לכם הוא שריג, אבל השריג הוא שריג בלי שרוולים, הוא בעצם וסט כזה. וסט שבחורף נוכל להשתמש בו גם על כל מיני דברים, אבל עכשיו, לעונת המעבר, נוכל ללבוש אותו ככה ללא שרוולים. הוא מספיק יחמם אותנו כי הוא מבד שריג. אפשר להוסיף עליו איזשהו צעיף מעניין, אתם כבר הולכות לראות את זה בסרטון הקרוב. הצעיף נותן לו איזה טאץ' גם הקטע המנומר והמאוד מאוד טרנדי, ואז אנחנו יכולות ללבוש אותו עם מכנס שחור, עם ג'ינס, עם כל מה שאנחנו רוצות, וזה פשוט מתאים להכל. בקטגוריה הזאת יש לי גם פה שריג שהוא בעצם עליונית, עם שרוול קצר. שרוול קצר, אבל הבד הוא בד שריג, הוא בד נעים מאוד, והוא מאוד מאוד מתאים לעונת המעבר. גם איתו נוכל לשלב איזשהו צעיף יפה. אתם כבר הולכות לראות איך עשיתי את זה בסרטון הבא. ואם כבר הזכרנו צעיפים, בכל מיני מרקמים ובכל מיני צבעים, אני מאוד מאוד אוהבת, כי אין על צעיפים כדי לשדרג כל לוק שלנו בקלות, בזריזות. אנחנו יכולים ללבוש את הבגד הכי פשוט שלנו, ואז נזרוק לו איזה בוסט של צבע כזה, ואנחנו נשדרג אותו ממש. אני יכולה להראות לכם גם עכשיו, אני לובשת איזושהי חולצת בייסיק עם הווסט, אז אם טיפה רוצה גם להתחמם, אנחנו מדברות על צעיף שהוא מאוד מאוד דק, גם להתחמם וגם להוסיף שיק, אני אוסיף לו את הצעיף הזה, ויש לנו לוק שלם שהוא כולל צעיף, ואם חם לנו אין שום בעיה, נוכל להוריד עדיין מאובזרות באקססוריז כמו שאני מאוד מאוד אוהבת. וזה הכל. אז הגענו לסוף המדריך, ובעצם מה היה לנו? היו לנו שכבות, והיו לנו חולצות דקיקות, והיו לנו שריגים מבד דקיק ללא שרוולים, היו לנו צעיפים, שזה פרט מאוד מאוד חשוב לעונת המעבר. הטיפ הכי חשוב שלי ממני אליכם, הוא בעצם לפתוח את הארון, ולגלות את כל מה שדיברנו עליו עכשיו בארון הפרטי שלכם. תודה רבה שהייתם איתי. אתם מוזמנות גם לסרטונים הבאים שלי. דף האינסטגרם שלי, עינת ברונפמן סטיילינג, מאוד מאוד פשוט. מוזמנות לעקוב אחריי ולשאול שאלות ולראות כל מיני סרטונים שאני מעלה תוך כדי עם טיפים ועצות. בכיף אשמח לענות לכל אחת ואחת מכן, בכל שאלה. ביי.